היום בעזרת השם אנחנו נדבר פרשת מנחה, וגם יש לנו ביום שלישי מתחיל 17 בתמוז, ימי בין המצרים, וגם נכניס את רבי חיים בן עטר או החיים הקדוש, שמעלת לימוד הפירוש או החיים על התורה זה כמו שאדם גורס זוהר הקדוש, כל כך יש כזה מעלה גדולה. והינו אמדונה אלוהינו עלינו מעשה עדינו כולנו עלינו מעשה עדינו כולנו וידבר אדוני אל משה למור פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאות קנאתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. רבי אלעזר פתח ואמר שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, שמע בני מוסר אביך דא קודשה בריחו ואל תיטוש תורת אמך דא כנסת ישראל. מהי מוסר אביך? מוסר דה אורייתא דאיתבא כמה תוכחים כמה עונשים כמה דה תמר מוסר השם בני אל תמאס ואל תקוץ בתוכחתו וריני כל מה דשתדר ברויתא בהי על מה זכן יפתחו לכמה תרעיניהו על מה כמה נהורים בשעתה דין פוג מהי על מה היא אקדים עד כמה ואז דה לכנות ואת הרעין מכרזת ואומרת פתחו שערים ואבוגו יצדיק עד כי נקוסיה נפנניה עבדה דמלכה ולעת חדו לקודשה בריחו אל עמד השתדל ואורייתה כל שכן ברנש דמתאר בליליה להשתדלה ואורייתה להכל צדיק היד בגינתה דעדן צייטין לקנה בקודשה בריך ומשתכח ביניו כמה דוקמו היושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך השמיעינים. רבי שמעון אמר יקרה רזה דחוכמתה ידבה היושבת בגנים דה כנת ישראל היא בגלותה עם ישראל ואז לעים מהול בהקטס והקטיו חברים מקשיבים לקולך משריין אליין כולהו צייתי לקולך לקהות משבחתך בגלותה השמיעיני כמה דעת המרר הנה את מראיך השמיעיני את קולך השמיעיני קל עדין ונחבר יד משתדל באורייתה דהלה תושבחת כמי כינו דמשתדלה בורייתה. אמר רבי שמעון כאן יכול כינו דזקן משתדלה בורייתה מקד פליג דליה ועתיין במטרון איתם כאן נהירים אמר לקבלה אנפה מלכה התחי ועשים בשכינתה ולא עוד אלא דשריה באיכות של חסד כמה דאוכלים להם. ואמר רבי שמעון התחזיין ישראל שתוצאה בהו שעתם באר דאגלים פינחס להי עובדה ושכיח וגזדה ודרתיב פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי תחזה מעד מקנה נשמע קדישה לקודשה בריחו ואפילו לא יזכה לגידולה ולה יתחזה לה רבח לה ונטיל לה וירית לה ויעיד לה פנחזה יתחזה לה והוא זמנה ומרים דקנה נשמע דמרה רבח לכל לה וזריק לכל לה ויתקל בכל לה וסלחה להשתמשה בכונה לה מהאיש עתה פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן להשלים נצרן דרגין בגין דקנה לשמה דמרד יתקן בדית עקם
פינחס זכה בעלמא וזכה בעלמא דעתה, וזכה לקיימה יתיר מכל עינון דנבקו במצרים, וזכה לכהנאי לה, ובכל בנוי הבטרה, ותימן אלה זכה לכהנה עד לעבד עובדה דעים, דעינון דאמרי לזכה קודם לב אחי אלא במה יוקים לה, תחל אשר קנה ללוהד ומשהו עד בגין עובדה דה, רווח כהונתה עמד אלה הבא קודם, תחזק גם נדה פינחס ולה הסתלק מעל מדעת כאן וכמי לבושין אחרנים, דרוחי תנה בהו לעלמה דעתם, בשעת האחדה התפשט מילן, מתלבש בינן קיימה דכתיב אינני נותן לו בריתי שלום, עד אבו עזלה, שימשה בת תקיפה וידבות החוד צילד אחר תונה בת המדבר, אמר בלעזר ודאי צילחת ודאד אל אבשהו. אומר הזוהר הקדוש, פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל. זה זמרי בן סלו, שהוא היה נשיא בית אב לשמעוני, והוא היה זקן, והוא לקח את כוסבי בצור. מי זה צור? זה בלק מלך ציפור, קוראים אותו צור, והוא בא ולקח אותה לפני משה ואמר לו, האם זאת מותרת לי או אסורה? אמר לו, אסורה. אמר לו, בת מדיין מי יתיר לך? אתה שלקחת בת יתרו מי יתיר לך אותה? וכן הלאה. ועשה מה שעשה, נבלה גדולה בישראל עשה דברים נוראים ועצומים. מה יעשה פנחס? ראה דבר כזה, כנה קנאת השם באהבה גמורה, מתוך אהבתו לעם ישראל. פנחס הוא בן אלעזר בן אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן התורה. אמר, אני אוהב את עם ישראל, זה מה שאני עושה עכשיו, זה מתוך אהבה. ואמר, הקדוש ברוך הוא כועס עלינו, אם אני עכשיו לא אקנה קנאת השם, אני יודע מה יהיה עם ישראל, אני חייב לעצור המגפה הזאת. זה בייש את משה, הולך עושה מעשה זמרי, איזה מעשה מתועב, ואני אעזוב כך. כמו משל, מה הדבר דומה? זה מלך שהלך עם החיילות שלו בכבוד, ואחד ביזה את המלך ביזיון גדול, כולם שותקים. המלך אמר, אני אהרוג את כולם. ואחד קם ונתן לו, נתן לו מכות, ומחה בו, והיכה אותו, והרג אותו אפילו. המלך אומר, רק בזכותו אתם ניצלים. אם לא כן, אוי ואבוי מה הייתי עושה לכם. אתם רואים כוזר, אתם שותקים? שוכל נתן לאדם עיניים, ידיים, שיניים, רגליים, הכל, נותן לו חיים שיעשה רצונו, לא בשביל שיעבור רצון השם. ואתם רואים כולכם מעשה כזה ושותקים? אז הנה פנחס לקח עוז ומסר את עצמו. למה? אם זה לא היה באותו זמן בדיוק, כתוב קנאים פוגעים בו, היה חייב מיטה פנחס. הוא לא היה מעניין אותו שום דבר, וקנות להשם אלוהיו בכוח ועוז. לכן אינני נתן לו את ברית השלום, והיית לו זרוק לכולת העולם. למה אדם שהורג נפש אין לו כהונה, מפסיד לכהונה. הוא אומר, לא, אתה עכשיו תזכה בכהונה, וגם אתה תעמיד כהנים גדולים, אתה תהיה כהן גדול ותעמיד אחריך הרבה כהנים. 380 כהנים גדולים עמיד פנחס, 380 כהנים גדולים, וגם אינני נתן לו את בריתי שלום, וגם מתנות גדולות קיבל, וגם זכה שהעביר מיטה מעם ישראל. כתוב במדרש שזכה פנחס, זכה לחיות לאורך ימים ושנות חיים, לא מת לעולם, לא טעם טעם מיטה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה העברת את המיטה מעם ישראל, ואתה לא יהיה לך, אתה קינאת את קנאתי, אתה תשאר חי לעולמי עולמים. ואז כמה זמן חי פנחס? 600 שנה חי, 600 שנה. ואז היה ביתור אליהו שעלה למעלה. רב האר"י אומר,
פנחס, כשבא לעשות את הקינה קינת השם, מה רואה? אומר את זה רשבי בזוהר הקדוש, סוף פרשת בלק, שם גם מדבר על פנחס. אומר, מה ראה? ראה אותמם, שהיא באה מסיבת חווה, באה לעולם המיטה. למה, מה כתוב שם? ותיקח מפריו ותאכל, ותיתן גם לאישה אימה ויוחד. ותיקח, תף, תיקח מפריו, מם, ותאכל, רב, ביחד אותיות מוות לא עליהם. הוא ראה את המם של המוות, איך שהיא מסתובבת במחנה ישראל, על המעשה התועבה הזאת. עכשיו, מה נעשה עכשיו? לקח אותה, את המם הזאת לקח אותה. פנחס, פי ויהוד 90, נון 50, כמה יהיה ביחד? 140. ויש לך עוד סמך 208. רש חץ, לקחת מהם ענייה רמח, בכל רמח איבריו. הוא בא לי לכם עכשיו, זה המם של המוות. זה רש חץ, קודם כל יעלה יצחק, שזה דין. אבל מה נעשה עכשיו? לקח איתו את המם, מם נעשה רמח. אחר כך, זה סוד אברהם, יש לו עכשיו כוח של אברהם אבינו גם כן איתו. כוח של אברהם אבינו, אברהם עולה בדיוק עם מטרי הרמח, 248 אברהם. אחר כך, אמר, עכשיו מה נעשה? יש לנו אותיות בבטף. לקח את הבב גם כן, של המוות, הכניס אותה איתו. מה נהיה? אותיות רומח, ויקח רומח בידו. נהיה לו רומח, בשביל בזה הוא ייתן המכות הגדולות האלה בשביל להציל את עם ישראל. הרג את זברי בן סלול ברומח, וגם רומח אותיות רחום, זה מידת רחמים, מידת יעקב אבינו. הנה יש לו. אחר כך לקח את האות תף, תף רמח, ועוד 400 יעלה 654, כמניין מרכבה שלמה. מרכבה שלמה זה בדיוק אברהם, יצחק, יעקב ודוד. בדיוק יעלה מרכבה שלמה. אז נעשה מרכבה שלמה, הציל את עם ישראל. וגם כן על ידי זה הציל את עם ישראל. פלא פלא. עכשיו זה שאומר, אשים את חמתי מאבני ישראל. אתם יודעים מה אומרים אבותינו? אבותינו אומרים, מה זה חמתי? כשיש חמה מהשמיים, זה צרה גדולה. זה מוות לא עלינו. למה? תראה, חמה, חמתי, זה בהתחלה חץ, בסוף יוד. באמצע איזה אותיות, איזה אותיות יש? מת. אותיות מת קרובים. ואותיות חי מתרחקים. המת נכנס בתוך החי, נהיה חמתי. הוא השיב את חמתי. הלך לקח את האותיות מת, השיב אותם. שם את החי באמצע. את המת שם אותו בסוף. וזה אותיות מחצית. מחצית, בהתחלה מם, בסוף תף. באמצע אותיות צדיק, שזה הצדקה. ועל ידו אותיות חי. חת ויוד, חי. למה על ידי שיצחק עשה הצדקה הזאת עם עם ישראל, אז הוא השיב לחמתי מעד בני ישראל וכן עוד כנתי בתוכה. לכן זכה פנחס למתנות גדולות ועצומות. לכן צריך האדם יקנאי לכבוד השם. יקנאי לכבוד השם, אבל לא בידינו אדם יערוך חברו, חס ושלום. אבל כל הפחות, ידבר איתו בלשון יפה. אילו חביבי, תראה, זה לא דרך נכונה. יוכיח אותו, את החברים שלו. יודע שישמעו לו, ידבר איתם יפה. לא יעצל מלדבר איתם. יזכה את הנשמה שלהם. יזכה אותה ללך בדרכי הבולד בך. עכשיו בוא נראה. בוא נראה מה אומר הזו. פנחס בן אלעזר, רבי אלעזר פתח ואמר, שמה בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. רוצה לפרש את פנחס, פרשת פנחס. פותח לה פתח. שמה בני מוסר אביך
מי זה מוסר אביך? מי זה אביך? דקוצ'ה בריחו. זה הקדוש ברוך הוא אביך. אביך שבשמיים. ואת איתו שתורת אמך דקנסת ישראל השכינה. מאיפה באים הנשמות שלנו? קוצ'ה בריחו שכינתה. זה אבא ואמא הרוחני שלנו? קוצ'ה בריחו שכינתה. יש אבא ואמא גשמי. גם להם צריך לשמוע. אבל קודם כל אבא ואמא הרוחני. ואל תיטוש תורת אמך דקנסת ישראל, מים מוסר אביך. כשאמר, אל תיטוש תורת אמך, אמר תורה. היה צריך להגיד, שמע בני תורת אביך, ואל תיטוש תורת אמך. תורת אביך, תורת אמך. למה? יש תורה של האבא, אתם יודעים לפי המקובלים, תורת אביך זה תורה שבכתב. תורה שבעל פה, זה מלכות פה, תורה שבעל פה. זה בשכינה. זה תורה שבעל פה. כל השס והפוסקים, זה נקרא תורה שבעל פה, זה תורת אמך. זה של השכינה. אז זה צריך להגיד, תורת אביך, תורת אמך. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. למה אמר שמעבילי מוסר אביך? מתרץ. דאור הייתה דעית בה כמה תוכחין, כמה עונשין. זה התורה. מוסר זה התורה. היא גם נקראת מוסר. למה התורה נקראת מוסר? אביך? יש בה כמה תוכחות. כמה עונשים. להזהיר את האדם. דיר ברק. אם תעשה כך וכך, הנה תקבל. בדרך כלל בבית, מי מטפל בעניינים האלה? האמא, יש לה עדינות ויוחלת. היא לא יכולה להגיד לילדים שלה, תקבל מכות. מי נותן השוט בבית? זה האבא. הוא נותן קשה. האמא, היא מלטפת ילד שלה, הכל בעדינות. צריך סימון דוחה, ומי מקיים, צריך אבא שקצת מתנהג חזק. ואימא, אז זה מוסר אביך, זה תוכחות, זה עונשים. ואימא אומרת, תשמע, אתה תקבל מתנות, אם אתה תעשה, זה תורת אמך, זה הכל נעים מאוד. אבל האבא, זה מוסר, הוא מוציא את החגור. כמה דעת אמר מוסר השם בני אל תמאס. היית? לא עלינו, הפסוק מדבר על איסורים. באים לאדם יסורים, מוסר השם בני אל תמאס ואל תקוץ ותוכחתו. למה? כי את אשר יאהב השם יוכיח. כל זה שם הוויה, שבריחו. השכינה היא אמו אנוכי בצרה. היא עם בניה בצרה, היא לוקחת את הילד. זה האבא שלו לא יכול לטפל בו. הילד מלחלך, מטנף. היא האמא לוקחת אותו, מנשקת אותו ומנקה אותו גם ככה. אם כל הלכלוך ואם כל אבא שלי ראה את זה, תהיה לו סתירה. לא ילטף אותו. הוא לא יכול. זה לא בשבילו. האמא, יש לה את הכוח הזה. כמה דעת אמר, מוסר שבני אל תמאס ואל תקוץ ותוכחתו. בגין יחולמה להשתדל ואור הייתה בערמה זכן אם תלחו לקמה תראין להו על מה. ראית מה זה? מי שמשתדל ועוסק בתורה פה בזה העולם זוכה שיפתחו לו כמה שערים באותו עולם בגן עדן העליון פותחים לו שערים ואתה עסקת פה יש לך זכות למעלה. זה מי שמשתדל בתורה, משתדל כל רגע ורגע שיש לו שעות הפנאי שלו לומד, לא יושב בטל. אדם צריך לעבוד, יעבוד. יביא פרנסה. אבל אחר כך יש לו שעות פנאי. אחרי שנח, אכל, שתה. לא ילך להבל הבלים, לעשות סביבים, ולעשות, ולהסתכל, לראות בכל מיני מראות, בכל מיני עניינים. חס ושלום וחלילה. כל רגע שיש לו, נצל אותו ללימוד התורה. אז יקבל שכר גם על מה? שהוא גם כן עבד. למה מראה כל העבודה בשביל עבודת השם? יש לו זמן, יש לו ללמוד. כמה נהורים,
כמה אורות גדולים יאירו לו מי שמשתדל בתורה. בשעות הדינפוק מאי על מאי יקדים עד כמה ואז תליכול יתורי תלעים. בשעה שיוצא מזה העולם אחרי 120 שנה שלומד תורה, היא מקדימה לפניו, הולכת לכל שומרי השערים התורה. מחרי זה ואומרת פתחו שערים ויבוא גוי צדיק. התורה עצמה היא הולכת, אומרת, זה חביבי, זה הבן שלי, כל שבת, כל יום עוסק בתורה. יש גן עדן תחתון, יש גן עדן. מי שעוסק בפשט התורה שעה שפוסקים, זה גן עדן תחתון, לוקחת אותו אחרי זה בשערים. שעוסק בקבלה בזוהר הקדוש, גם שגן עדן עליון עולה, יש שם מיוחד, שם שערים מיוחדים מכריזים לפניו. אתקינו כוסייה נפלניה עבדה דמלכה, בבקשה תקין כיסא לפלוני עבד המלך, הוא לומד תורה. דלת חדו לקודשה בריחו אל המד ישתדל ואור הייתה. אין שמחה לקדוש ברוך הוא אלא מי שמשתדל על התורה הקדושה, משתדל בכל הזמן שלו לעסוק בתורה, זה שמחה הכי גדולה. כל שכן ברנה זה מתאר בין אליהן השתדלה ואור הייתה. כל שכן אדם שמתעורב בלילה לעסוק בתורה, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. הנה ברכו את השם העומדים בבית השם בלילות. מי יש לו ברכה, הברכה שלו מתקיימת? מי שעומד בחצות השם בלילות, הוא ברכו, הוא מברך. למה זה השעה שהכי עושה את נחתו על השכינה, מקים את השכינה מעפרה, והוא בוכה על הגלות, ואחר כך הוא יושב ועוסק בתורה. אז הקדוש ברוך הוא משתעשע בגן עדן עם הצדיקים, וכולם יושבים ושומעים את אותו שעוסק בחצות לילה עד הבוקר בלימוד התורה. אין לך זמן הכי טוב ללימוד תורה כמו מחצות שאדם ישן קודם חצי הלילה וקם בחצות ועושה תיקון חצות, ואחר כך יושב ועוסק בתורה הקדושה. ואם הוא יודע לעסוק בסודות התורה, אין כמו בעולם. זה היה בזמן היה מספר רבי אליהו שמע בעל קורבן אישה, כותב בספרו שאצלנו בחלב היו קמים, הנהגתי שיקומו בחצי הלילה וילכו לבתי כנסיות ובתי מדרשות. היו קמים כולם, אנשים וזקנים וצעירים, וכולם באים בתי כנסיות מלאות. מי עוסק בזוהר, מי עוסק בגמרא, מי עוסק במשנה, מי עוסק בהלכה, כל אחד עוסק במה שיש לו ומה הוא אוהב. כיתות כיתות, כל בית הכנסת ובית הכנסת. הוא אומר, כשעשינו את זה עד הבוקר לומדים מתפללים, כשעשינו את זה אף אחד לא מת קודם זמנו, אף אחד בעיר חלב לא מת קודם זמנו. כולם העריכו ימים, 90 שנה, 80 שנה, 100 שנה, אף אחד לא מת, לא מחלות, לא אסונות, לא פיגועים, לא שום דבר. כמה זה מעלה גדולה. וגם תראו מה כותב באגרות רב שלומל בעיר צפת, שבזמן רבנו ארי, אחרי שנפטר רבנו ארי, הוא בא לצפת, ראה כל חכמי צפת, כולם אנשים וזקנים וצערים, כולם באים גם כן 24 בתי כנסיות מלאות מחצות הלילה עד הבוקר, גם כן כולם עוסקים בתורה. הוא כותב שפע שאין כמוהו בצפת, אין עניים, יש רק עשירים, כולם אוכלים טוב, שותים, הכל בחיני חינם תקנה. והוא מספר לך, תקנה את זה בחינם, זה בחינם, איזה שמן, הוא אומר, מתוק, מתוק, כותב, הוא מסדר כל אחד, הוא אומר, איזה מילונות, מתוקות, איזה יופי, מספר לך את הכל, ואיזה פירות של הגליל, והכל משובחות, כל זה בזכות אלה שקמים בחצות, מביאים שפע, אומר, מכל העולם, אוניות באות לקחת את השפע הזה, ואנחנו מתפרנסים בכבוד והכל בסדר, וכל בני צפת יושבים ומתפללים ועושים תשובה פעם בשבוע בסופו השבוע ופעם בחודש, אחר כך עוד פעם תשובה, ומתפללים על קהל ישראל. ואיזה דברים כותב שמה, למה כל זה קמים בחצות?
דבר גדול, השם מזכה אותנו, אנחנו נזכה לקום בחצות. זה זכות, זה זכות. אני אומר הזוהר, כשכן מנדי מתער בן אליה, להשתדלה באורייתה. דאקו צדיק היד ובגינתה דעדן, צייתי לקלה. כל הצדיקים בגן עדן, הם מאזינים. בקודשי הבריך הוא משתכח בעיניי הוא, כשמחו נמצא עמהם, כמו דאו כמוה, פרשו כבר. היושבת בגנים. מי זה יושב בגנים? בגן עדן. זה הקדוש ברוך הוא והשכינה. יושבים בגן עדן. חברים, הם נקראים חברים קודשי הבריך הוא שכינתה. מה הם עושים? מקשיבים לקולך השמיעני. משמיעים לכל התורה שעם ישראל הם לומדים ואומרים לעם ישראל השמיעני, השמיעני בכל אני כשהוא רוצה לשמוע אותם רבי שמעון אמר היי קרא רזד חוכמתה עדבה זה הפסוק יש בזה חוכמה עדונה היושבת בגנים דקנת את ישראל זה השכינה והיא בגלותה עם ישראל ואז זה עם מאוד בהקטאי הוא הולכת עמהם בצרה שלהם אז איפה היא יושבת? פה בעולם הזה היא השכינה יושבת פה איתנו בגנים זה איפה נמצאים תלמידי חכמים שהם נקראים יושבת בגנים שהם עוסקים בתורה כמה צרות, כמה עניות כמה מחלות כמה צרות על עם ישראל היא יושבת איתם השכינה, לא עוזבת אותם דביקה בהם חברים מקשיבים לקולך יש חברים למעלה משריין אלאים זה מחנות עליונות שמלאכי מעלה מעולם הבריאה, מעולם היצירה, מעולם העשייה כולו צייתי לקולך למה? לכל תשבחתך בגלותה יש שבחות את יושבת שמה עם התלמידי חכמים איזה שבחות, איזה לימוד תורה איזה תפילות השמיעיני כמה דעת אמר הראיני את מראיך השמיעיני את קולך מה זה הראיני את מראיך? תראי לי את המראה שלך של התורה של המצוות שלך איך את לומדת תורה יש מי שלומד תורה ועושה מצוות יש לו פנים מיוחדות פנים מאירות פנים קדושות יש לו השמיעיני את קולך השמיעיני קלעדי נון חברי יד ומשתדלה באורייתא השמיעיני את הקול שלהם אני תאב לשמוע את הקול הזה דהלה תשבחת כמה כינון ומשתדלה באורייתא אין שבח לפניי כמו אותם תראו מה זה תלמוד תורה כנגד כולם זה יודע יותר מן הקורבנות זאת התורה לעולה למנחה לחטא תא שם יותר מכל הכל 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 זה התורה הקדושה אין כמוה בעולם כמו התורה הקדושה אין לא תסיק לכן אדם כל מה שיכול יש לו זמן יש פנוי ואיך אומר קבעת הייתים לתורה מה זה קבעת? מנשון גזלת מנשון וקבע את קובעיהם נפש גזלת הייתים לתורה אדם צריך לגזור הייתים לתורה לגנוב יש לו זמן לאכול זמן לעבוד זמן לישון יגנוב מהזמן הזה בשביל לעסוק בתורה הקדושה גזלת הייתי מהתורה יגנוב זמן בשביל התורה הקדושה כך וישב כך אמר רבי שמעון כביכול כל עינון דל זקן השתדלה באורייתא תראה מה שאומר מכת פליג לליה ועצן במתון איתה כנראה מאמר לקבלה אמפר מלכה כביכול אותם שזוכים להשתדל בתורה מחצות הלילה כפליג נביאה חצות הלילה והציעה במטרונצה הם באים יחד עם השכינה בצערה תנאים אמה לקבל עד במלכה כאשר מהיר היום והולכים לקבל פני המלך לאחר לימוד התורה והם מתפלל בבוקר לקבל פני המלך אתה יודע מה זוכר האדם כזה? עטיף ועשיב בשמתה זוכה? להתחזק ונלחול ולקבל חלק בשכינה הקדושה יש לו אור ולא עוד אלא נשייה בחוץ של חסד כמה דיוקים לה חוץ של חסד משוך עליו בעולם הזה בעולם העליון אז זה צריך אדם פה למדנו להשתתף בצער השכינה
מה זה צער השכינה? זה ילך לבכות כל לילה בחצות לילה גלות השכינה. צריך לבכות ולעסוק בתורה הקדושה, בשביל השכינה הקדושה. יעסוק בתורה, שם יעסוק בתורה הקדושה בשביל השכינה. לעלות לעקומה שכינתה, כל המטרה שלנו זה לעקומה שכינתה מאפרה, לא בשביל דבר אחר. לכן תראה, אומר רבנו ארי עכשיו על ימי בין המצרים, אומר רבנו ארי, אדם כל ראוי לכל בעל נפש שישב בחצי היום, עכשיו בחצי היום, חוץ מחצי הלילה, שבחצי היום, מיום שלישי זה 17 בתמוז, שבחצי היום כמו חצי שעה ככה, ויבכה ויתאבל על חורבן בית המקדש, ויזכה, אומר רבנו ארי, מי שעשה את זה קונה הארה גדולה בנפשו. עד כדי כך אמר רבנו, תחשוב מכל שכן שיקום בחצי הלילה, כי בחצי הלילה צריך כל יום לקום, שאדם יקום ויגיד תיקון חצות. דבר גדול זה, בפרט מי שזוכה לישון, זוכה לישון חצי לילה הראשונה, הולך עכשיו לישון משעה 9 עד 12 ככה, 12 ורבע קם לפני חצות, עושה נטילת ידיים כדת וכדין, ועושה ברכות אחרי חצות, עושה כל ברכות השחר, הכל, גם ברכות התורה אם הוא ישן, גם ברכות התורה, הכל כמו שצריך, ואחר כך הוא יושב והוא עושה תיקון חצות בבחייה גדולה, מוריד כנח על דמעה, ואז ממתק את כל הדינים, עושה מידוק הדינים גדול, ובוכה עם השכינה, צועק איתה אמו אנוכי בצלה והכל, ואחר כך הוא קם ולומד זוהר קדוש ועוסק בסודות התורה אם יכול, אם לא יעסוק בגמרא, במשנה והכל. זה אין כמותו בעולם, יראה, אין לו צרות, אין לו בעיות, לא לו ולא לאף אחד. למה? הוא דואג לשכינה, לא ידאג לעצמו. כשאדם דואג לשכינה, השכינה דואגת לו, לא ידאג. האדם דואג לאמא שלו, אמא שלו לא תדאג, כל מה צריך לא תיתן לו, רואה אותה כל הזמן, הוא דואג דואג לאמא כיבוד אב ואם. צריך ללבוש בגדי שבת בשביל לעשות כיבוד אב ואם. תקול חצות ללבוש בגדים רגילים, ללבוש שק כתוב בנוער יומר, אבל כשאדם הולך להתפלל ללמוד לפני השם, ללבוש בגדים יפים, עובד את הקדוש ברוך הוא, גם שעושה בצד כיבוד אב ואם עצמה. יש צדיקים שלובשים חליפה מיוחדת שהולכים לעזור לאבא ואמא שלהם, כיבוד אב ואם. ואמר רבי שמעון, חזיה על ישראל שתצאה בהושעתה. אוי ואבוי, היו רואים ישראל חס ושלום, חס ושלום וחלילה בקריה, חס ושלום שתצאה באותו זמן שלא מחו בזברי בצלו נצמדו לבעל פעור, אלא בר דגני פנחס לעובדה ושקיך הוגזה. אדם עוד הכתיב פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קלעתי בתוכם. השיב את חמתי, משיב חיים לעם ישראל, עשית כל הכעס מלפני השם יתברך על ידי שהוא מיחר. מה זה? לעשות דבר כזה תחזה מה דמקנה נשמע קדישה דקוצה בריחו אפילו לא יזכה לגדולה ולא יתחזה להרווח לה ולטילה. מי שמקנה נקשב בשם באהבה והכל לכבוד השם יתברך, לא לכבודו עצמו, לכבוד השם, עושה את הכל, אומר אפילו יש איזו גדולה גדולה גדולה, אפילו לא ראוי לעכשיו לקבל אותה, אולי עוד שנים הוא ראוי לקבל, אבל עכשיו לא מגיע לו. עכשיו הוא מיד נותן לו את זה, מוסר נפש שהוא נותן לו עכשיו, עושה אותה עכשיו ראוי מקבל את זה לגדולה בעולם הזה ובעולם העליון. וכל מי שזוכה לגדולה מוכן לכל עבונותיו. גם ביקש פנחס שווה אליהו
אתם יודעים, ארבע פעמים אליהו יש בפנחס. כתוב אליהו בארבע. ארבע פעמים, למה ארבע נשמות ברובו. ארבע פעמים אליהו. אליהו יעלה בן, 52. פנחס עולה 208. פעמיים, ארבע פעמים אליהו, פנחה אליהו בארבע. ארבע פעמים יש. זוכה. למה אליהו הנביא הולך לכל ברית מילה. עכשיו הוא אמר לו, שמע, אתה תלך לכל ברית מילה. אתה קנית להשם, תלך לכל ברית מילה, אני רוצה להתקנה. תלך לכל ברית מילה שבנה עושים, תשב שם. אבל אני לא יכול לבוא. אומר אליהו הנביא, איפה יש אדם בעל עבירות, בנו של עולם, אולי בעל הברית, הוא יש לו עבירות, אני לא בא לשם. אומר לו, שבחו, מה הבעיה? אני מוחל לו! לא, לסנדק, למוהל, כל העבונות אני מוחל. אמר, לא מסיק לי. בכל האנשים שיש, יש להם עבירות, איך אני? יש ריח, לא יכול להיות שם. לא! גם זה תקבל. מוחל לכל מי שנמצא בברית, מוחל לו כל העבונות. תבוא! אמר, בסדר, זה אני בא. כל ברית מילה, הוא משתדל לבוא אליהו הנביא. הוא בא, כל ברית מילה. יש אותו דקה, יש אותו שעה, הרבה בריתות, הוא שולח חלקים שלו, ניצוצות. טק, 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 טק. הולך לכל המקומות. וכולם, מי שנמצא, מחול להם כל עוונותיהם. אבל איך? אדם יגיד טוב, הוא ילך, יעשה כל העוונות, ילך לברית מילה. אם יעשה תשובה, והוא ימצא אצל הברית, ובעיד עליו בורא עולם יעשה תשובה, מחול לו כל עוונותיו. כשהוא מוחל לו כל העוונות שלו. אם התשובה, כך כתוב. אם יעשה עם התשובה, שמתברך ואוכל לו כל העוונות שלו. לא ידאג. יש לו מחילה. מוחל לו. בטח. אדם צריך תמיד לעשות תשובה. כל דבר יקדים תשובה. יעשה כל מה שהוא יכול, יעשה תשובה. היה תלמיד אחד לרבי חיים בן עטר. היום פטירת רבי חיים בן עטר. אור חיים הקדוש, בעל אור חיים הקדוש. הוא היה דואג על צייעת השכינה. רבי חיים בן עטר, המגמה שלו הייתה לעוקמה שכינתה מעפה. אין חצות לילה, רבי חיים בן עטר לא לומד. אין זמן, הוא לא לומד. כל הזמן שהוא עושה בתורה. היה עובד בזהב. היה למשל מקבל לעשות טבעת אחת. קיבל עליה נגיד $2,000, זה פרנסה בשביל 4 חודשים. יאללה. עכשיו 4 חודשים לא עושה שום דבר. מי שיבקש ממנו לא מעניין אותו. זה יש לו כסף ו4 חודשים, שום דבר. אחר כך עוד עבודה אחת לוקח. עוד איזה תכשיט. כמה זמן ייקח? שנה? לא עובד. לומד. יום ולילה לומד. עושה וקם כל לילה חצות, עושה נעתור אנשים. התקדש והתעלה והתעלה והתעלה. היה כל יום נגיד אליו אליהו הנביא. לומד איתו תורה. ועשה פירוש אור החיים הקדוש על התורה, כמו אומרים חסידי הבעשת, גדולי הדור אומרים, כמו זוהר הקדוש זה. מקודם הם לומדים זוהר הקדוש על הפרשה. כשבא רבי חיים בן עטר, לומדים אותו. ואתם יודעים, כשהוא עלה לארץ ישראל, אמר, אני אלך לכונן את עפרה של ירושלים. די, היה לו רדיפות מכל מיני עניינים. אמר, אני עולה לארץ ישראל. אני הולך לירושלים, הלך קודם כל לעכו, היה בפקיעין. אמר לתלמידים שלו, כל התלמידים שלו באו איתו. אמר להם, בואו נלך היום אצל רבי שמעון. נשב אצלו איזה שבוע, שבועיים. עלה איתם אצל רבי שמעון, עוד בתחילת למטה, האש על הקבר של רבי שמעון. והיה עולה כל ההר על 4. והכל הקוצי והברקנים קורעים לו את בשרו, והיה שותה דם. הוא אומר, תלמידי, מה אתה עושה? אתם יודעים איפה אני נכנס? זה אין מקום כזה בעולם כמו רבי שמעון. זה האור המאיר, האור הגנוז של כל העולם כולו. זה מפה יוצאת אור לכל עם ישראל. זה גן עדן פה. וכשהיה נכנס לשם, הוא צועק, איפה אני בא? היה מריח ריח גן עדן, ממש. אמרו לתלמידים, כבוד הרב, אנחנו לא הצלחנו. יריח. אמר להם, מי שיעשה כזה, יריח כזה. ובכל זאת, בואו ילמד מלי הפסקה זוהר הקדוש. וישב איתם.
והם יושבים ולומדים איך שציווה עליהם הרב. יום ולילה לא ישבוצו. שמונה, תשעה ימים. לומדים בלי להפסיק. לא יום ולא לילה. למי שצריך ללכת לישון, יש הולכים איזו משמרה אחת, השאר לומדים. אלה התעייפו, הולכים לישון איזה כמה שעות, חוזרים. אין הפסקה בזוהר הקדוש. אחרי כמה ימים, התחילו להרגיש. והיו צועקים משמחה. צועקים! היו להם גילויים והערות. זה רבי שמעון. אנחנו הולכים את זה רבי שמעון, לא חלה ולא מרגיש. הם היו קדושים. לא הולכים אחר את האבות, הולכים את רבי שמעון לעשות על האש. לא. הולכים את זה רבי שמעון ללמוד זוהר הקדוש. בקדושה, חיות. אחר כך יעשו סעודה קטנה. צריך לאכול. לכבוד רבי שמעון. אבל העיקר היה הגדול ישראל, אחר כך בא לירושלים וחיים בן עטר ועשה פה ישיבה, קרא לה כנסת ישראל בירושלים. היה עם, הוא היה עם רבי, עם הרב אבולעפיה בטבריה. היה הרב הראשי של טבריה, הרב אבולעפיה, היה חסידה קדישה ופלישה. היה זקן שבע ימים, 90 ולמעלה. כשראה, אף פעם לא ראה את רבי חיים בן עטר, רק שמע עליו בעולמות העליונים. כשראה אותו בבית המדרש אצלו, הוא לא ידע מזה. אמר להם, זה משיח השם, ככה אני רואה עליו, זה רבי חיים בן עטר, או החיים הקדוש אומרים עליו, זה משיח השם, אני אומר לכם. ואמר לו רבי חיים בן עטר, אתה משיח השם. והבאת להם שני משיחים, אחד משיח בן דוד, אחד משיח בן יוסף. אמר לו, קמל. אמר לו רבי חיים בן עטר, בוא איתי, נלך לקבר רבי עקיבא, נעשה שם איזה עניין. לקח מיד החמור והתחילו לנסוע ללכת. הוא זקן, הרב זקן, קשה עליו לעלות כל העלייה אז, לדע עם חמור לאט לאט. אומר לו רבי חיים, כבוד הרב תמהר. עד שהגיע חצי הר, אמר נגמר הזמן. אם שנינו באים עכשיו אצל רבי עקיבא, עושים כמה דברים, מיד באה הגאולה. היינו מקימים את השכינה מעפרה, מחסלים את המחמם ופלונית, כל הסתר האחרה, ובאה הגאולה. לא הצליחו. ביקש ממנו רבי חיים אבולעפיה, אמר לו, יא רוחי, שער אצלי, תהיה פה אתה הרב, אני כבר זקנתי, סבתי, תחזיק ירקות השטבריה. אמר, בשום אופן לא. אני רוצה את ירושלים, את בית המקדש. יש לי מה לפעול, לקומה שכינתה מעפרה אני רוצה. אני אעשה הכל כדי להקים פה את השכינה מהגלות. זה היה לפני 250 שנה. זה היה בעל השם טוב. שבעל השם טוב בעצמו, הוא רצה להיפגש עמו. בעל השם טוב שלח מכתב לגיסו רבי גרשון מקיטוב. אמר לו, אני רוצה להיפגש עמך. להיפגש עם אור החיים הקדוש. הוא אומר, אני תמיד שעושה עליית נשמה, רבי חיים בן עטר כבר יורד. אף פעם אני לא משיג אותו. בעל השם טוב אומר, מה אני עושה? זה הרב המרוקאי הזה, לא מצליח אני עליו. הוא משיג את כולם, מרב מערבי הזה, והולך, לא יכול עליו. יש לו כוח גדול. לא הצליח. אמר, אני רוצה להיפגש איתו. למה? בעל השם טוב היה נפש. זה הצילות. והוא היה רוח להצילות רבי חיים בן עטר. גדול ממנו. והם נפגשים ביחד, יד באה גאולה. ולא הלך. אמר לו רבי חיים בן עטר לרבי גרשון, תגיד לו לגיסך, אם רואה אותי כולי, כשאני יורד, יבוא. אם לאו, לא יבוא. אבל לא הגיע אליו המכתב הזה. רבי השטו מסר את נפשו של אבי תגאולה. אבל לא רצו מן השמיים באיסטנבולה, היה לו בעיות גדולות, וערב פסח היה חייב לחזור. הוא לא יצא לו. ותראי כמה, איך הם זכו, איך כל מגמתם, מטרתם, לקומה שכינתה מאפלה. ולמה הוא נפטר? בגלל השכינה. הוא תפס את הסמך מהם ואת הפילונית. אמר להם, אתם, אני אטפל בכם עד גמירה. לא עזוב את העבודה והמסעה. תפס קודם כל את הזכר, זה יותר קל בסיטרה האחרה,
הזכה חלש, הנקבה היא החזקה. תפס אותו, חיסל אותו. זאת ראתה ככה שלקח לה את בעלה, חיסל את הסמכמי, מרג אותו, ביטל אותו לגמרי. אמרה, אין דבר כזה. כל יום היה בא, עושה בחיות גדולות אצל השכינת אוזן, אצל כותל המערבי. יום אחד בא הכותל, רואה, והנה אישה שחורה, עוטפת שחורים, ובוכה, דמעתה לחייה. הבין? שהיא אומרת לו, אין, היא מנצחת הקליפה עכשיו. אין כוח עדיין. למה אם אותו זמן היה בא הגאולה, גובה הרבה בבני ישראל. זה שצריך לזה זמן. עד שיבוא הזמן המתאים. אפשר לקדם את הזמן. תמיד בעם ישראל, אם הם חוזרים בתשובה מיד יבוא. אם לא צריך זמן מתאים, שלא יהיו קורבנות הרבה. שלא יהיו אסונות. לכן לא הצליח, הוא נצחה. אותו זמן, גיל 47 היה רבי חיים בן עטר, הלך מן העולם. אבל היה ממש עם השכינה, הייתה אוהבת אותו, אהבה גדולה, גדולה. כמו שמסופר, היה לו תמיד אחד, היה מצבו הכלכלי קשה מאוד. מסכן, אין לו מה לאכול. כל פעם בר הרב בוכי, כבוד הרב, הרב מברך אותו, הולך. יום אחד בא ואומר, אני כבוד הרב ראיתי, כל מי שיצא אצלך, יש לו ישועה. ואני מה? יש לי תינוקים בבית, יש לי ילדים, אין לי מה לאכול, לחיים במים אין. אומר לו הרב, מה אגיד לך חביבי, אדם זך? זה המזל שלך? מה נעשה? זה עוני. זה, אתה עם הגשכינה, אתה עוזר לה, העניות שלך. אומר, קשה עליי, כבוד הרב. קשה, אשתי בבית, ילדים קטנים, אין לנו מה לאכול, רעבים, בוכים, בלילה ישנים, בלי מאכל. איך נעשה? איך? אמר לו, טוב, תראה, אני אנסה. אתן לך איזה פתק. תלך תשים אותו בכותל המערבי. אם הצלחת, הצלחת. תשמור אותו. אם לא, עוד פעם שנייה, לא יכתוב הפתק הזה. אמר לו, כבוד הרב, תעשה. אני אשתדל מאוד מאוד. כתב לו פתק. לקח אותו את הפתק הזה, שמר אותו בידו. חזק! היה הולך. שהגיע על יד הסמוך לכותל המערבי, אמר, וואה, חזקה. העיפה לו הקלפיות, זה הכובע שלו. העיפה לו אותה. הוא רץ לתפוס את הכובע, בלי כוונה, פתח היד שלו, הפתח כזה אף. מסכים, מה חיפש, חיפש. חזר לרבי חיים בן עטר, אומר, מה יעשה? בסוף מצאו את זה. זכני ירושלים. את הפתקה, מה כתוב עליה? כבוד שכינת עוזן. אחותי, רעייתי, יונתי תמתי, אבקש ממך, תשפיעי, פרנסה טובה, לפלוני בן פלוני, מעבדך ועמתך, זה חיים בן עטר, חתם שמו. איך היה לו, אחותי, רעייתי, יונתי תמתי, איזה, דואגים לשכינה. צריך אדם כל לילה השתדל לפקוד על גלות השכינה. אם לא יכול לקום היום, אני אגיד לכם, כולם עמים עד 12 בלילה ערים, עדיין יחכה עוד חצי שעה עד 12:30, עשה וידוי, יעשה תיקון חצות, יפקיע גלות השכינה, יאללה ילך לישון. אם יכול ללמוד עוד קצת כבוד השכינה גם כן ילמד אישן. אבל אם יכול לישון, אפילו יקום בשתיים, לא. יעשה תיקון חצות, יעשה תפילה בסדר, מצוין. עכשיו יש לך לקום. גם, נו, שלוש, גם יקום. גם הולך, בסדר. יעשה הנחה, שלוש. ילך אישן, יקום בשלוש. לא קשה. שלוש, יעשה בחיות עד ארבעה. וארבע ילך למקרה והכל, יבוא לבית הכנסת 4:30, כבר הוא הולך לתפילה, מתפלל יפה אחת לאחת, הכל מילות של אמות, גומר התפילה, נלמד חוק ישראל דף היומי, כבר עדיין שעה, נגיד לכם כמה, 6:30,
6:30, 7, הולך לבית, יקנה חלב, להגיד בבוקר חסדך. יקנה ארוחת בוקר, פיתה יזדים, הכל, ילך עם זה לבית. עוד אשתו ישנת. מיד יכין לקצלת, יכין את כל ארוחת בוקר, יעיר את אשתו, את הילדים, קומו, הנה, בבקשה, הכל מוכן. יוכל ארוחת הבוקר, כבוד השם יתברך יהיה לו כוח, יברך ברכת המזון, יגיד אשתו, כמה את צריכה היום כסף להוצאות הבית? היום אני צריכה 500 לירות שקל. טוב, הולך ומצא מהיד שלו מזוזה, אומר שם תעזור לי, היום צריך 500 שקלים שיהיה לי בשביל לתת ורעייתי והכל. הולך כשהוא מזמין לו איזה פרנסה ככה טובה, תדעו לכם, יש ככה, זה מהשמיים מסדרים לו. הולך וגם הוא רוצה, אני יודע, השם יתברך זה רוצה ללמוד, שעתיים, שלוש, ארבע, מביא בבת צהריים, אשתו כבר הכינה לו אחת צהריים, הכל יפה, למה? למדה ממנו על הבוקר, הוא הכין לה הכל, עכשיו היא הכינה לו הצהריים, והנה אומר לה, הנה הבאתי 500 שקלים היום ביקשת, הנה 500, אבל תדעי לך איפה קופה של נער שלום? 50 שקל שיבת נער שלום, צריך לשלם, עדיין לשינו מזכורת האבדחים, הנה 50 שקל, זה אני שם לישיבת נער שלום, זה 450, תסתפקי בזה. יש לך, הוא הולך, אוכל, מתרחץ, שמח, נח מעט, שעה 3-4 הולך לבית מדרש, חוזר על הדף יומי, לומד זוהר, לומד שולחן ערוך על הסדר, יודע מה יעשה ישראל, לומד מעד ראשי על התורה, הכל מספלי מנחה וערבית, בא לבית גם כן אוכל מעט ארוחת ערב ועושה איזה טיול קטן עם אשתו, הולך לישון, הולך לישון גם בשתיים, בשלוש אותה פעם, כמר, וזה הסדר. יש לו גן עדן, תחתו גן עדן, הכל יש לו, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. ככה אדם שהוא יודע לעבוד את השם. ועכשיו זה הימים האלה, תדעו לכם, ימים קשים שצריך לדאוג על השכינה. הימים האלה אין אדם חייב לדאוג על צער השכינה. השכינה היא רוצה להטיב לעם ישראל, להטיב לבריות. מזה הקשבחו שלח אותה מחסדו התברך, נותן הקשבחו שפע, נותן לה תקציב. כמו בעל נותן אשתו תקציב, אומר לה כל יום מה צריכה, הוא צבריך, הוא נותן לשכינה תקציב, אומר זה תפרנסי את בנייך, את בני ישראל, תתני להם מה הם צריכים. אבל לא עלינו, כשיש חטאים יש בעיות בתקציב, יש בעיות, יש צער השכינה, היא רוצה לתת, יש את השפע גדול, אבל אומרים לה, תשמעי, אם ילדים לא בסדר, אסור לתת להם. כמו אישה, אישה להעניק את בנה, רוצה להעניק אותו, אבל לא עלינו, הילד חולה. אם הילד בריא והכל נותנת לו להנקה, הילד שמח והיא שמחה והיא טוב לה והוא טוב לו. אבל אם אוי ואבוי הילד חולה, אומר הרופא, גברת, אסור לתת להנקה. ומה נעשה? תתני את זה לכלבים, שפחי את זה החוצה. במקום שהשפע ילך לעם ישראל, הולך לישמעאל, לא עלינו, הולך לחיצרים. יש לה צער גדול, השכינה, היא בוכה, והיא נותנת את זה וכל שתיתן לנו, ובאבוי הכל השפע הולך לראות בשדות אחרים. שזה צריך חזק חזק תשובה. איי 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 איי, זה בזה. לכן זה כונן ירמיה הנביא, איכי השבע בדת היי רבת יעה. מה זה איכי השבע בדת? איך? אותיות איכה, אותיות איך, ישבה בדד. אות ה, היא צריכה להיות מחוברת בשם הוויה ברוך. יות כה ובקי. יקו עם ה האחרונה, שזה השכינה. עכשיו ישבה בדד, נפרדת בשם הוויה. חובקת השפצות. למה?
היא לא יכולה ללכת לילדים שלה, לתת להם שפע, יושבת בדת. צרה גדולה. איפה שורש הגלות? הרב אומר, תדעו לכם, שורש הגלות זה כבר בעץ הדעת עוברה. חדש ברוך הוא שם את אדם הראשון בגן עדן. שם אותו בגן עדן. איפה? לעובדה הוא שורה. אמרנו, מפיקול פרי עץ הגן אחות תוכל. כל מה שאתה רואה תוכל. רק זה העץ התוכל ממנו. שמעת, חביבי? תעבוד את השם, תעשה מצוות. כשבחו לימד אותו תורה, את אדם הראשון. למד איתו כל התורה. הכל תעשה, הכל שלך. רק בקשה אחת יש לי. זה לא תוכל ממנו. לעובדה הוא שומרה. לעבוד אותה ברמה מצוות, לשמור שעשה מצוות. לעובדה לעבוד ה. לשמורה לשמור ה. מה העניין? לשמור עם ישראל נתונים פה בעולם הזה, יש להם יצר הרע. להפסיד. צריך את הכל להפוך לקודש. אכילה של אדם לקדושה. העבודה, כסף של קדושה, הכל לקדושה. הכל לכבוד השם יתברך. כל מה שהשם נתן לנו, זה לכבודו. לא בשביל שסתם נלך לעבוד, נעשה בזה נגד רצון השם. נעשה בזה עבירות. נתן כסף לעשות עבירות? נתן לנו אוכל שנעשה נגד רצונו? לא. נתן לך אוכל, פירות, עופות, בשר, דגים, יין. כל זה בשביל שאתה תוכל לך כוח לעבוד את השם. אבל לא בשביל לאכול, בשביל לעשות רי נגד רצון השם. כסף נתן לך השם דברך, בית, כל זה בשביל, כל זה, זה קרש קפיצה לעבודת השם. זה אמצעי של עבודת השם. לא זה עיקר לעבודת השם תפל. זה אמצעי. אז אם אדם עושה את זה, לא עלינו, את עבודת השם תפל וזה עיקר, זה מחריב את העולם. מחריב את השכינה. לעובדה הוא שמרה. שזה אמר לך שברכו, איפה אתה אדם? אייקה. אותיות איך? איך עשית להם? אמרת לך לעובדה הוא שמרה? איך טיפלת בה? איך סידרת לה? וזה בעבונותינו המדהים עכשיו, הימים האלה, מ-17 בתמוז עד שעה באב, 22 יום. אם יום 17, אם יום שעה באב, ביחד יש 22 ימים. 22 ימים שבהם השכינה בצער גדול. זה כל שנה אותו אור, עוד הפעם. כל התכלית שלנו, למה אנחנו שוכחים את זה? כי התכלית שלנו, שאנחנו מחכים כל יום מתי תקום השכינה מעפרה. מתי יבנה את המקדש. זה לא כמו כל המצוות שיש למשל פסח, סוכות. זה על שם שיצאנו ממצרים פסח. גם סוכות יצאנו ממצרים. ושבועות קיבלנו את התורה. זה עכשיו על העתיד. חוץ ממה שעל העבר, העיקר זה על העתיד אנחנו מתאבלים. בוכים, מראים כמה אנחנו רוצים בית המקדש. כל דור שלו נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. זה לכן אלה מיום 17 בתמוז עד שעה באב, אלה ימים. עכשיו אסור לתזמורת, אסור לשמוע מוזיקה, אסור לברך שהחיינו בימים האלה. כל יום צריך לטבל החומה ואת המקדש. בכלל מרן כותב במרן, מרן כותב שולחן ערוך בת יחידה, ראוי לכל ירד שמיים להיות מצר ודואג על חורבנת המקדש. הלכה קודם הוא כותב והתפלל בשעות שמשתנות למשמרות על חורבן הבית. צריך שאדם יהיה מצר ודואג. אז הנה אלה הימים, יש בהם כמה שעות, יש בהם מפתח שעות. כמה זה? 528 שעות יש בהם. תעשו 24 כפול 22 יום, בדיוק 528. כמניין מפתח, זה מפתח של הגאולה בימים הללו. מפתח של כל השנה. כל עודפיה השיגוה בין המצרים. אלה ימים, בין המצרים, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. צריך לחפש, לתפוצץ את הקדוש ברוך הוא, לא טורח הרבה. כשרוצה להשיג אותו, עכשיו אמו אנוכי בצרה. עכשיו אפשר. עכשיו צריך לקחת איתנו כוח גדול עם הקדוש ברוך הוא, לעבוד אותו חזק בכל ליבנו ובכל נפשנו. זה מפתח. כי מניין הפרקים של המשניות, יש שישה סדרי משנה. כמה פרקים במשניות יש? מפתח משניות.
גם המשניות אותיות נשמה מקרב את הגאולה. יש אבל כמה ימים בהם שאין אנחנו מתאבלים. שלושה שבתות. כמה זה שלושה שבתות? 72 שעות, נכון? יש לנו יום אחד ראש חודש אב, כמה ייקח? עוד 24 שעות? 96. 96, עוד 6 שעות אחרונות של יום תשעה באב, שזה כבר שמחה, 6 שעות אחרונות, נהיה 102 שעות. 102 שעות, תוריד, מתוך 528, כמה ייקח לך? 426. כחצות הלילה, אני יוצא בתוך מצרים. תוך? זה 426. מצרים אותיות מצרים. הוא יוצא בבין המצרים תוך שעות. יוצא בתוך שעות אלה, בין המצרים מסתובב. מסתובב בתוכנו, ואז אנחנו צריך ונקדשתי בתוך בני ישראל. זה זמן שאתם צריך לקדש עם שמיים. לכן ישמור עצמו, בימים הללו, בפרט. ברחוב חוגג חגיגות גדולות. צריך להיזהר מאוד. הפוך, אדם כל יום משתדל לקום מוקדם. ישן. אתה שואל עליו איפה הוא? אין לו קם, ישן. מה זה לישון? צריך לקום מוקדם כל יום ויום. יקום. ופחות. ב3. יקום. השם יזכנו. גם אותי. שנזכה לקום מוקדם. כל יום. לא איש, אני אשפקי הצעה שכינה, בצהריים, כל יום, כל יום. ילך לכותל המערבי, אם יכול. והרשש היה הולך, אור החיים הקדוש היו הולכים, כשהיו פה, כל יום כותל המערבי בוכים על גלות השכינה. לא לעזוב, לא לעזוב. ככה, עכשיו יצאנו לגולה. תדעו לכם. יש. אם אנחנו נזכה, איך כתוב? אם אנחנו נזכה ללמוד תורה, היום למדנו כמה לימוד התורה בלילה, מקים את השכינה מעפרה. א' בינה. א' זה ללמוד תורה. א', תלמד. למד תורה. זה נכניס, תראו, אותיות גולה. אנחנו לגולה. תקחו את א', שזה לימוד התורה. תכניסו את זה בתוך הגולה, יהיה גאולה. נזכה לגאולה. צריך לעשות את זה. אין זמן. אם לא עכשיו, אין מתי? אוי ואבוי, זה צרה גדולה. אדם צריך שיהיה לפתוח פתח. פתחו לי פתח, פתחו של מחט. אדם צריך להשאיר תמיד את הפתח פתוח. יש הרבה אנשים שהם מתקדמים, מתקדמים בעבודת השם, אבל פתאום מאבדים את המפתח. עכשיו זה המפתח, זה הימים הללו, אמרתי לכם. מאבדים את המפתח. תאר לך, אדם רעב, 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 רעב. ויש לו שם, אתם יודעים, מגיע לאיזה מקום, לא אכל איזה 4-5 ימים, לא שתה, לא אכל, מגיע לאיזה אולם אחד, עד שהוא מחפש אוכל, הכל ויטרינות, הוא רואה בתוך העולם, מה זה? בעדן המלך! אבל המפתח איתו בכיס, מוציא אותו, עד שהוא מגיע לדלת המפתח, אלו זה לא, לא נכון, הוא פותח לו את הדלת. טוב, תביא פצירה, נסדר המפתח, אין לו פצירה. אין, אין לשבור, זה משוריינת. אז זכוכית, לא אפשר לשבור אותה. אין מה לעשות. רק רואה, ולא יכול לטעום. מהטוב טעם. לא חרם, לא חבל. שאנחנו עכשיו, זה ימי המפתח. למה כתוב, זה שורש של כל ימי השנה. למה? אתם יודעים מי ראש השנה. עד יום שמיני עצרת, או שנה רבה שמיני עצרת, גם 22 ימים. זה כנגד הכנה ל-22 ימים הללו, שהם יבואו לנו מראש השנה. עכשיו מישהו מתנהג ב-22 ימים הללו, הוא בוכה. זה שורש של ה-22 אחר כך של חודש תשרי, של הימים הראשונים של חודש תשרי. זוכה שיפתחו לו בימים האלה שערי שמיים, יכתב יחתן לחיים טובים. לא הוא הולך, צער השכינה, הוא לא אכפת לו, והוא הולך לו לכל מיני תזמורות, ומקייף. כל מיני כיופות. סיסו איתה מסוס! כל המתאבלים עליה. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. לכן צריך עכשיו, אם הללו, כל אדם יתעזר כגיבוח על הצו.
ילך וידאג על השכינה הקדושה. נקום מוקדם. הנה יום שלישי הזה, זה צום. יום שלישי הזה. צום. ידאג על השכינה הקדושה. יום חמישי, עוד דבר, שכחתי להגיד לכם. פטירת מורנו ורבנו, הגאון האדיר, רבי בן ציון אבא שאול. בן בניה. הוא חשד, החל מגנדת. כל אחד ידע לו. זה היה משיח בזמנו, אצלנו. זכינו לראות משיח, היה חי איתנו. גאון עולם. שהיה תמיד חכם שאין כמו בעולם. צריך כל אחד ילמד קצת בתורה שלו. מורנו חכם בן ציון. ילמד בתורה שלו. יעסוק בתורה שלו. שיהיו שפתותיו דובבות. ויש לו זכות גדולה, תדעו לכם, כל מי שצריך לו איזו ישועה, ללמד בספר שלו, לדליק נר לכבודו, דבר גדול. צריך כל אחד יעשה את זה. בעזרת השם, ככה נזכה לגאולה בעזרת השם, תבל על ירושלים, תלבל לחכמי ירושלים, חכמיה, ונבקש, נבקש, נבקש, שהקשבחו יחיש את גאולתנו, ובנה לנו בית מקדשנו ותפארתנו, נזכה לגאולה קרובה במהרה בימינו, אמן. ביחד הנהר.